שאני כבר לא יודעת. מוות, ברי, ברי. על סמך מה מקבלים לעבודה? אני לא מבינה. כמה רציתי להיות שם, אני לא מבינה את זה. ואם אתם גמרתם את העסקה וקניתם, אני לא בבית. אבא שלה וכל האחים מאוד התנגדו. לא הצלחתי לנהל חיים עם שקט נפשי. תזכרו שאנחנו המתגלגלים חוזים את צורת החיים הנכונה לעתיד. זה השתייכות אמיתית לשבת. פתאום מגלים איך זה כשאין אף אחד. אף אחד לא רוצה לדוף אחרי, אף אחד אין לו כוונה לעשות את החברה. אתה לא רוצה, מישהו אחר, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני אומרת לך, זה הבית שלי. קונספט של כסף בעצם אפשר לנו להתעסק במה שאנחנו אוהבים ובתמורה לזה לקנות כל דבר אחר. אז העיפו אותנו מבת ים, ועכשיו אנחנו כולנו זזים למקום חדש. חיים אחלה בסך הכל.